הכבשים פותחת, הגדיים עולזים בצל, חלי לא יחלק, שירנו גרדליה, הוא רואה והיא רואה, מה יפה ונוגה, בשדות יישא דמותה, לילה יום ודליה. לבאר היא תבוא לשקוט צונה, הוא יסתכל מה חבל שלא כבשה, הכבשים פותחת, הגדיים עולזים בצל, חלי לא יחלק, שירנו גרדליה, הוא רואה והיא רואה, מה יפה ונוגה, בשדות יישא דמותה, לילה יום ודליה. שם בכפר מתגנב אל חלונה, עד מאוחר הוא רואה, היא לא רואה, הכבשים פותחת, הגדיים עולזים בצל, חלי לא יחלק, שירנו גרדליה. להזמינה לסרט ומוכרח, אך זו השטות גמורה, כי נמצא ובהתנ"ך. הכבשים פותחת, הגדיים עולזים בצל, חלי לא יחלק, שירנו גרדליה, הוא רואה והיא רואה, מה יפה ונוגה, בשדות יישא דמותה, לילה יום ודליה. דליה יקרה, לא להאמין שאפשר לעבוד במקום אחד 50 שנים. אבל אחרי תקופה בתדירן, אני לגמרי מבין את הדבק הזה שקיים בחברה. החיבור האישי למקום, לאנשים, למשימה. אני תמיד זוכר את העבודה איתך ככזו שהיא לא מתפשרת. תמיד לוודא שכל החומר ברור לכולם, שמסופק במועדים שנקבעו, והתיאומים האינסופיים בין מחלקת המחירות והתפעול. אני מאחל לך להמשיך לעבוד, לתרום, להיות במרכז העניינים. דליה יקרה, הרבה כבוד את עושה לנו, והנה הגענו ל50 שנת יובל של עבודה משותפת ומשובחת שלך בתוך הארגון הזה שנקרא קבוצת תדירן, באיכות וברצינות הכי גדולה שקיימת גם היום. אז הרבה הצלחה, ברכות, ושנמשיך לעבוד ביחד עוד שנים ארוכות. היי דליה, וואו, 50 שנה בתדירן. חמסה, איזה יופי, איזה כיף. את באמת לא סתם 50 שנה בתדירן, את באמת אישה מיוחדת, אחת, יחידה ומיוחדת, ואין כמוך, אין. אז תמשיכי להיות את, דליה, מסורה, מקצועית, אכפתית, נאמנה, אהובה, שיהיה לך רק טוב, לעוד המון שנים ביחד. אני לא יודע מה להגיד חוץ מאשר איזה מזל שיש אותך. כל השנים שאנחנו עובדים ביחד, תמיד אני יודע שיש מישהו ששומר עליי ושבודק את הטעויות, ואני עושה מלא טעויות, ושאני יכול להתקשר אליו והוא יעזור לי בכל שעה של היום.
ואני יכול לסמוך עליו ולדבר איתו, ואת מצילה אותי, אין כמוך, אני מת עלייך. עכשיו שלמדתי להכיר גם את הבת שלך מהריקודים, אז בכלל הכרתי את המשפחה שלך, דליה, אני אוהב אותך. הלוואי שלא תעזבי אותנו לעולם. אני לא יודע מה נעשה אם תעזבי אותנו. קיצור, זה כיף לעבוד איתך. אתה בן אדם שהכי נקשרתי אליו פה בעבודה. אז המון אהבה, וכל טוב, 50 שנה זה חתיכת זמן. ותברך. דליה יקרה, 50 שנה בטטרן טלקום, זה לא עוד מספר. זו פסגה של מקצוענות, של מסירות ושל ענק. גם אם אתה היום עובדת מהבית, הלב שלך תמיד במרכז. והקצב שלך, נראה שכאילו יש לך יותר מ-24 שעות ביממה. את מהאנשים שמקבלים מייל ב-3 בבוקר, עם קובץ, טבלאות והפתרון שכבר עובד. ועוד, אצלך הרווחיות זה לא רק מטרה, זו שליחות. ומי שמנסה להגיע פינות, מהר מאוד מבין, דליה אולי מדברת בשקט, אבל עומדת כמו סלע. גם בלחץ, גם בעומס, את תמיד שומרת על מה שחשוב באמת. את מחנכת דורות של מנהלי תפעול הזמנות, ומי שעמד ממך קיבל לא רק כלים, אלא גם דרך. הידע שלך, הדיוק והמחויבות הם השחרה לכולנו. ואני רוצה גם להגיד תודה אישית, על ההשקעה, על העזרה, על כל פעם שראיתי מה שאחרים פספסו. ומה שלמדתי ממך, לשים לב לפרטים, לא לוותר על איכות ולעמוד על עקרונות בדיוק כמוך. דליה, את לא רק נכסת אדירן, את עוגן, את דוגמה למופת ומודל לחיקוי. אז מזל טוב על 50 שנות עשייה מרשימה, ותודה מכל הלב על כל הנתינה שלך. דליוש, לפני כך וכך שנים, כשאני הגעתי לתדירן, כבר אז שלטת ביד רמה, בהזמנות, בהספקות, בכל מה שקורה. מה שמדהים אצלך זה שגם 50 שנה אחרי את עדיין בשיא המרץ, עם שיא הכוחות, כאילו רק אתמול התחלת לעבוד. אנחנו הולכות רגועות הביתה בשעה 5, כי אנחנו יודעות שהפרפר הלילה ימשיך, ואנחנו מגיעות בבוקר, לראות שדליה שלחה מיילים ב1, ב2, ב3, אין אחד שלא קיבל תשובות, כל אלה שעובדים בחול בשעות שאנחנו אמורים לישון בהם. שאפו עלייך, אני מאחלת לך המון בריאות, המון כיף, ותמשיכי ליהנות מהמשפחה. אין הרבה אנשים שמסוגלים לעשות את הגם וגם וגם, ובכל להיות מוצלחים. את אחת כזאת, אשרה. דליה היקרה, לא קשה להבחין שכולם מעריכים ומעריצים אותך. יש לך ידע עצום, את אוהבת תמיד לעזור, ללמד. אני תמיד אומרת שאת מורה נפלאה ונהדרת. אני מאחלת לך ולפיני ולכל המשפחה, שאני יודעת שמאוד חשובה לך, ואת סבתא נהדרת ורבת מעשים ופעלים, כולל הגינה הנפלאה שאת מטפחת. שיהיה לכם רק טוב והרבה בריאות, ושנמשיך ככה. דליה יקרה, 50 שנה בתדירן זה לא דבר שהולך ברגל. אני חושב שעברת פה שיא העולם, ואני הייתי ממליץ לשלוח אותך לשיא גינס. אגב, אני דיברתי עם משה מיץ, והוא שאל לי אם אחד מהילדים שלך גם כן רוצה לעבוד בתדירן, כי הוא רוצה גם כן עובד לעוד 50 שנה. אבל רציתי להגיד לך שהמסירות שלך לעבודה, מעריך את זה מאוד, אין הרבה עובדים כמוך, ואני מאחל לך בריאות איתנה, ותמשיכי להישאר צעירה כפי שאת. דליה יקרה, אומנם אנחנו פחות נמצאות בקשר יומיומי, אבל מהפעמים שאני פונה אלייך, תמיד אני מקבלת ממך עזרה מלאה על כל דבר שאני צריכה. וחוץ מזה, את אישה מקסימה, מדהימה. תמשיכי כמו שאת, ושיהיה לך בהצלחה גם. דליה יקרה, מזל טוב לרגל יובל שנים לעבודתך בתדירן טלקום. את האישה והאגדה, אין כמוך, ונדיר מאוד למצוא אנשים כמוך, עובדים כמוך. תמשיכי להצליח עד 120 ותהנים על החיים. דליה יקרה, מזל טוב, אושר, בריאות, נחת. את
תנ"ך מעליך. ממך יש הרבה מה ללמוד. גם נושא של מידות, גם נושא של מקצוענות. אין עלייך, ולוואי שנגיע למקצוענות שלך, לרמות שאת מגיעה. יישר כוח, שיהיה לך בריאות, אושר, ונמשיך לראות אותך מחייכת תמיד. דליה היקרה, עידנים לא ראיתי אותך, אבל את כל הזמן בליבי. באימיילים ותזכורות ועבודה קשה וחרוצה. אז המון תודה לך, ויום הולדת שמח ל-50 בתדירן. סבתא שלנו, את מדהימה, בתדירן כבר 50 שנה. בעבודה את מתמידה, אוהבים אותך נורא. את עובדת קשה ומשקיעה, וזה הזמן להגיד לך תודה. אמא יקרה, תראי מה יש לנו פה. יש לנו תיק שלי, של תדירן, שאני השתמשתי בו בטיולים, ועכשיו גם יעלה וכרמל ואחינועם משתמשות בו. אז כיף לנו מאוד, ונהנינו כל השנים שהיית בתדירן, אם זה בטיולים שעשינו, ובקייטנות, ובממדיון, ובמלונות, ובהרבה מקומות. אז תהנו היום, ושיהיה לכם כיף, ובתיאבון, ותהנו, ותודה רבה על הכל. ביי! ביי! אמא, אנחנו כל כך גאות בך על המסירות, על ההתמדה, ההשקעה שלך, לא רק בעבודה אלא גם בבית. את אמא מספר 1 וסבתא נהדרת. את כולך לב אחד גדול. אנחנו באמת אוהבות אותך ומוקירות עלייך ועל כל מה שאת עושה למעננו. כמו ששלומית אמרה, אמא מספר 1, סבתא למופת. אנחנו מאחלות לך הצלחה בהמשך הדרך, בדרך גם בתדירן, גם בבית. אין ספק שהם זכו בך, וככה גם אנחנו. והכי חשוב, בריאות. בריאות, ואנחנו אוהבות אותך, וכל הנכדים החמודים גם, חלקם. ואוהבות אותך מאוד.